שלום לכם ואתם מאזינים לערוץ פוליטיקה שירה, אני רועי חן והיום ישבנו לראיין מפונים לראות איך הם מרגישים, מה שלומם, מה אם יש לכם משהו, אז בואו תצטרפו אלינו. קוראים לכם? אני ספריה, אני גילה. שלום. אמא שלי קרוב, טלפון. אז שלום מילה, שלום שופיה, תודה שהסכמתם להתראיין. כן. אז הרעיון יעבוד ככה, אני אשאל שאלה אחת כל אחד בנפרד, ואתם תענו לי בתורות פשוט. אז קודם כל, חשוב לי לשמוע מה שלומכם, והאם אתם מקבלים תמיכה מהעיר, תמיכה? אנחנו מרגישות בערך כרגיל, כאילו לאט לאט נכנסנו לשגרה של כאילו מלכות אזעקות, כבר לא קופצות מזה יותר מדי, אבל אין כל כך תמיכה, לא יודעת אם להגיד שיש תמיכה בדיוק, אבל מסתדרים בעצמנו. הייתם רוצים לקבל תמיכה? כנראה שכן מסוג כלשהו. מה למשל? פעילויות דיגיטליות אולי, שכאילו... פעילויות לילדים הקטנים יותר, כאילו להם יותר קשה לחזור לשגרה. כן, יש לי אחיות קטנות, יש לי אחיינית פה. כן, באמת. האם יש לכם מסר לצעירים שבקשה, מה שאתם בשבילכם? מסר לצעירים? כן, בקשה שמשהו ריאלי שצעירים יכולים להביא לכם וכך כדי לעזור לכם בתקופה הקשה. יש לך משהו? טוב, שלא לדאוג יותר מדי מהמצב, כי בסופו של דבר הכל בסדר ואתם בעצם מוגנים ויש מי ששומר עליכם ושכאילו ינסו להתנהג כמה שיותר כרגיל, לא לדאוג מאזעקות או זה, ולשמור על הנחיות פיקוד העורף כמובן, שכאילו לשמור על עצמם. איך אתם מעבירים את היום שלכם פה? בבקרים זומים, כן, כרגיל. לפעמים אני מפספסת כמה זומים, כי בסדר, מה, זה שגרה קשה. כמעט רוב היום בבית, רוב הזמן, ממש לפעמים כאילו יוצא לנו... זה דבר מראשון שאנחנו נפגשות בתחילת המלחמה. כן, אנחנו לא נפגשנו כמעט... אנחנו זוג שנפגש המון זמן. כן, אנחנו נפגשות כמעט הרבה, אבל לאחרונה זה הפעם הראשונה אחרי כמה שבועות. אתם פה כאילו כל היום? לא. לא, מה פתאום. אני ספציפית נמצאת בעבודה של אבא שלי, כי שם יש מרחב מוגן, ולי אין מרחב מוגן בבית. אז כשאני חוזרת הביתה, אנחנו בעצם נוסעים הבית לפה, גם אם זה באמצע הלילה ובמהלך היום עצמו. אני בבית, יש לי ממ"ד בבית, אז אני בערך כל היום כמעט בבית. ויוצא לי לפעמים לצאת לבית של אחותי, כי היא גרה יחסית קרוב אלינו, ואנחנו באות לבקר אותה. אז כאילו, לפעמים אנחנו משתדלות לצאת יותר, לראות עוד אנשים ומשפחה. ואיפה אתם ישנים נגיד? אני ישנה בחדר שלי, אחרת שלי שם בחדר שלהן, פשוט הממ"ד שלנו קרוב אלינו, אז כאילו בבית שלנו. אני ישנה בבית שלי, וכשיש אזעקה אנחנו באים, אנחנו קמים ואנחנו באים ישר לפה. שזה טוב, כי יש התראה מקדימה. פגשתם פה אנשים מעניינים שפגשתם אנשים פה בממ"ד? לי לא יצא, לך? לא. תודה רבה שהקשבתם להתראיין. כן.